דקיק בחנוכה נרי ידליק Hello. My name is Yo-Yo. Shalom, Yo-Yo. Good morning, Rinat. מה שלומך? What are you doing? אתה שואל מה אני עושה? אני מכינה כובעי נרות לילדים. Hat. כובע. כן, Yo-Yo. זה מין כובע כזה, אבל לא בדיוק. זה יותר כתר. כתר בשביל חנוכה לילדים. צ'נוכה, יו-יו. חנוכה. תגיד, חנוכה? חנוכה. יפה, יו-יו. חג החנוכה. אתה רוצה שאני אספר לך את סיפור חג החנוכה? Story. Yes, I love stories. סיפור יפה במיוחד. תקשיב. פעם אחת, לפני הרבה הרבה שנים, היה בארץ ישראל בית מקדש. יפה. ומפואר. Beautiful. ובתוך בית המקדש הייתה מנורת זהב ענקית. Big. כמו החנוכיה שלנו. רק שבחנוכיה של בית המקדש היו שבעה קנים, ולא תשעה כמו בחנוכיה שלנו. ובמקום נרות, היו מדליקים אותה בשמן זית. אויו. שמן זית, בטח. ובארץ ישראל חיו להם היהודים בשקט ובשלווה. עד שהגיעו היוונים, ובראשם עמד מלך רשע ביותר. המלך אנטיוכוס. קינג. קינג, מלך. והמלך, כמו שאמרתי, היה ממש ממש רשע. בד קינג. הוא גזר על היהודים גזרות קשות ורעות, ולא הרשה להם להדליק את מנורת הזהב בבית המקדש. נו. אל תדאג, יו-יו. באותו זמן היה בארץ ישראל איש גיבור. וקראו לו מתתיהו החשמונאי. ולמתתיהו היה בן, וקראו לבן של מתתיהו יהודה המכבי. הם קראו לעוד הרבה חברים אמיצים שלהם, המכבים, וביחד הם נלחמו ביוונים, ניצחו אותם וגירשו אותם מארץ ישראל. מכבים! גו גו גו! גו מכבי! אבל זה עוד לא הכל. הם מיהרו לבית המקדש להדליק את המנורה, מנורת הזהב שלנו. אבל אז הם גילו שלא היה שמן להדליק את המנורה, שמן טהור. נו. הם חיפשו וחיפשו וחיפשו ולא מצאו. ולפתע הם ראו כד אחד, קטן קטן. סמול. קטנצ'יק, פצפונצ'יק. עם שמן. אויל. אויל, שמן. אבל הייתה עוד בעיה. נו. What? היה כל כך מעט שמן שמספיק ליום אחד, בלבד. נו. אבל אז קרה הנס. מעט השמן שהיה בקד הספיק להאיר את המנורה לא ליום אחד ולא ליומיים. הוא הספיק לשמונה ימים שלמים. 8 days. כן, 8 ימים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ואחרון אחרון חביב.
השמש. שמש. שמש, נכון? נכון, יויו? גם אני חושבת. רינת, I love חנוכה. באמת? גם אני מאוד אוהבת את חנוכה. רינת, I'm hungry. אתה רעב. אז יש לי רעיון, יויו. מה דעתך? לבוא איתי למטבח ונכין ביחד סופגניות לחנוכה. וואו, ימי! כן? יויו! בוא, יויו. Let's go! כן, let's go, יויו! בשביל להכין סופגניות טעימות לחנוכה, צריכים מצרכים. קמח. Flour. שמרים. ייסט. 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 איזו מילה משונה. פאני. ייסט. סוכר. שוגר. ויש לנו גם סוכר וניל. ונילה שוגר. ונילה שוגר. ביצים. אגס. אגס. שמן. אויל. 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 וכמובן, מים. ווטר. ווטר. מים. עכשיו, מערבבים את הכל ביחד. שכחנו משהו. מה שכחנו? אני יודעת. ריבת התותים הטעימה שהכנו. סטראברי. יויו, אתה יודע איפה הנחנו אותה? ריבת התותים. There. שם? כן, נכון. הנה ריבת התותים שלנו. ימי. ימי. איך אומרים תותים, יויו? סטראברי. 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 ימי. איזו מילה מתוקה. סטראברי. מערבבים את הכל, ועכשיו מחכים שהבצק יתפח. צריך לחסות את הקערה ולתת לבצק לנוח. צריכים לחסות את הקערה. ומחכים. Ready? Ready? Ready זה מוכן? צריך לבדוק.
לא. Oh. עדיין לא. נחכה. Ready? Ready? נבדוק. Oh. עוד קצת. Ready? יו-יו. Mm-hmm. אני חושבת שצריך לקחת לו קצת יותר זמן. Ready? אני חושבת שיש לי רעיון. Huh? אולי אם נשיר שיר לבצק, אז הוא יטפח יותר מהר. Sing a song! כן, רעיון מצוין! ושמש לא אבוקה, ושמש לא אבוקה, יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד מה, לכבוד החנוכה, יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד חגים. בוא נראה מה שלום הבצק שלנו. יו-יו! יו-יו, אתה חושב שהבצק שלנו כבר תפח? יס! אני ממש סקרנית. בואו נציץ. וואו! וואו, אני לא מאמינה, יו-יו. תראה מה קרה לבצק שלנו. ביג! וואו! בצק ענקי! עם ריח ממש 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 מגרה. ועכשיו לשים את הבצק. עם המון אהבה. Love. גם הבצק אוהב אהבה. זהו. ועכשיו לוקחים קצת בצק ויוצרים כדורים. בול. בול, כדור. בול זה כדור. אני כבר יודעת. גם אתה יכול, יו-יו. הנה לך בצק, תעשה כדור. וואו, סטיקי. סטיקי זה דביק, נכון? בול. וואו. זה נורא כיף להכין סופגניות עגולות, נכון? קח, יו-יו. עוד בצק. יו-יו, אני רוצה להגיד לך שאתה מגלגל סופגניות פשוט נפלא. יו-יו! יש לנו המון אורחים. צריך להכין לכולם סופגניות.
יופי. ועכשיו, יויו, צריך לבקש מאימא או מאבא לתגן לנו את הסופגניות בשמן. אויל. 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 זה שמן. יויו, אתה זוכר את השמן בבית המקדש? יס. השמן שהספיק לשמונה ימים. זאת הסיבה שאנחנו מתגנים בחנוכה סופגניות ולביבות. פוקוס, פוקוס, טאדה! עכשיו יש לנו סופגניות מטוגנות. רדי? כמעט רדי. יויו, צריך להכניס את הריבה לתוך הסופגניות. וואו! יש לזה מזרק מיוחד, מזרק של ריבה. יויו, יש לי רעיון. בוא נשחק משחק. אוקיי. אתה תהיה הרופא. ואני הסופגניה. דוקטור יויו. אדון רופא. כואבת לי הבטן. היא ממש ריקה. אני חושבת שהיא צריכה ריבה מתוקה. יפה מאוד, יויו. מצוין, מצוין. הסופגניה מלאה בריבה, ועכשיו באמצע. מגיע אדון סופגניון. אדון רופא, שלום לך. הלו. כואבת לי הבטן. אני חושב שהיא ריקה. צריך למלא אותה בריבה מתוקה. אוקיי. אאוץ'. ים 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 ים, אני אוהב ריבה. יפה מאוד, יויו. יש לנו עוד ריבה. ועוד סופגניה מתוקה. שרוצה למלא את בטנה בריבה מתוקה. אוקיי. יויו, אתה רופא פשוט נהדר. המון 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 ריבה. Lots and lots. נהדר, יויו. וואו. וואו, יויו, אתה פשוט אלוף בלשים ריבה. עוד איך? יויו. טעים לך? ועכשיו, לוקחים את אבקת הסוכר, ובוזקים מעל הסופגניות. גשם, גשם של סוכר, גשם משמיים, לסופגניה המתוקה, לכבוד החנוכה. ימי. ים, ים, ימי. אני כל כך אוהבת ללקק את הסוכר מעל הסופגניות. נהדר. ימי. יויו, אני חושבת שהחברים שלנו כבר הגיעו. יויו! בוא ניקח להם את הסופגניות שלנו. אוקיי. ונלך לחגוג את חג החנוכה. יויו! Let's go! יודעים אתם, לכבוד מה יודעים אתם, לכבוד מה... שלום ילדים. שלום. ברוכים הבאים. איזה כיף שבאתם לחגוג איתנו. יש לנו המון הפתעות בשבילכם. הלו, הלו! הנה, יויו מגיע עם ההפתעות. Happy חנוכה! Happy חנוכה! חג שמח, יויו! יומי! וואו, תראו, תראו מה קיבלנו! כולכם מוכנים להדליק את החנוכיה? כן? כן. אז... מוכנים? כן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. יאי, רוצה להדליק גם? אתה מוזמן. יס. וואו. נכון שזה מרגש? Happy חנוכה! חג חנוכה שמח! גם לכם ילדים, חג שמח!
שם תודה נזבח לעת אחין מטבח מצרם נבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר הנרות הללו אנו מדליקים הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו שרים פשוט נפלא. Mm-hmm. רוצים להיות זמרים? I do. באמת? לא, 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 לא. ילדים, רוצים לשמוע את סיפור חג החנוכה? כן. Yes. מצוין. אז תקשיבו. פעם אחת, לפני המון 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 שנים, היה בארץ ישראל בית מקדש יפה ומפואר. ובתוך בית המקדש הייתה מנורת זהב. יפה. מה זה? יויו. יויו, אני חושבת שיש לנו הפסקת חשמל. Oh, no. רגע, אבל מה נעשה? איך נמשיך לספר את סיפור חג החנוכה? I know. יויו, אתה פשוט גאון. אני הולכת להביא לנו פנסים. אוקיי. פנסים. בבקשה, היי, תראו, תראו. כל פנס הוא אור קטן, אבל כולנו ביחד אור גדול, אור איתן. ואני חושבת שזה מזכיר לי שיר מקסים. רוצים לשיר איתי? כן! Yes. מצוין. חושך לגרש בידינו אור ואש כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן סור החושך על השחור סורה מפני האור סור החושך על השחור סורה מפני האור חושך לגרש
בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. סור החושך על השחור, סורה מפני האור, סור החושך על השחור, סורה מפני האור. בנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. סור החושך על השחור, סורה מפני האור, סור החושך על השחור, סורה מפני האור. איזה כיף לשיר איתכם ילדים, אתם פשוט מקסימים. תודה שבאתם לחגוג איתנו. אני חושבת שזאת הייתה מסיבת החנוכה הכי מוארת שחגגתי מימיי. וגם למדנו מילים חדשות. סופגניות טעימות לחג החנוכה. החומרים: 4 כוסות קמח, 2 כפות שמרים, 4 כפות סוכר, כ1.5 כוסות מים פושרים, 3 חלמונים, חלבון אחד, 4 כפות שמן, שקית אחת של סוכר וניל, קורת מלח, ריבה למלית, אבקת סוכר לזריעה, ושמן לטיגון.